בוקר טוב לכולם, יום שני, 19 בספטמבר, השעה עכשיו 7:50 בבוקר, אנחנו עם עדכון מצב הים ותחזית גלים. Surfing Israel, 4K. אין אימון יותר טוב לגלישה מאשר גלישה, מאשר התנועות של הגלישה. זה פשוט מושלם. אז חברים, גלים נמוכים מאוד הבוקר בגובה של 10 סנטימטרים, ים צ'ופי עם רוחות צפון מערביות בינוניות שכבר מנשבות, ים במגמת עלייה קלה לקראת שעות הצהריים והערב, גלים של 15 אולי 20 סנטימטרים בזמן של 5 שניות, ים מבולגן, לא מסודר. מחר, יום שלישי, גלים נמוכים מאוד של 10 סנטימטרים בזמן של 5 שניות. ביום רביעי, ים במגמת עלייה, היו לנו גלים באזור ה-30 פלוס בזמן של 7 שניות. ובימים חמישי ושישי נראה שהולכים להיות לנו גלים משמעותיים עם גובה של 50-60. גם בשבת בבוקר הולך להיות ים מסודר, אבל זה עדיין רחוק, נמשיך לעקוב אחרי זה ולעדכן אתכם. בינתיים תנו לייק לסרטון, שתפו את הערוץ, ושיהיה לכולם יום טוב.